אוקיי. שלום רב, גבירותיי ורבותיי, היום אני רוצה לדבר איתכם על רהיט למטבח. יש לכם הרבה מאוד מוצרי חשמל במטבח, אבל מיקרוגל היה פעם. גם סלולר היה פעם, ואז הגיע הדור הראשון, והדור השני והדור השלישי של הסלולר, והיום יש לנו כבר אייפונים ומכשירים מתקדמים. אותו דבר, גבירותיי ורבותיי, ככה קורה במטבח בעולם המיקרוגלים. המיקרוגל הזה לכאורה נראה לכם סתם מיקרוגל מרשים ויפה ודקורטיבי, אבל לא רק כך, מדובר במיקרוגל בעל הטכנולוגיה הגבוהה ביותר בתחום המיקרוגלים. גבירותיי ורבותיי, אני מדבר איתכם למעשה על מיקרוגל שהוא דור שלישי במיקרוגלים, ואני אסביר. ראשית אני רוצה להתעכב קודם כל על המראה שלו, שימו לב לנרוסטה שעוטפת את המיקרוגל הזה, ממש מדובר בפנינה למטבח שלכם, שאתם שמים את הרהיט הזה במטבח, המטבח שלכם פשוט מואר, כל מי שיכנס למטבח, ובכלל כיף לעבוד במטבח שמדובר ברהיט לכל דבר, מראה דקורטיבי, מראה אקסקלוסיבי למטבח שלכם. עכשיו מלבד המראה הייחודי שלו אני רוצה לדבר איתכם על הטכנולוגיה, שימו לב גבירותיי ורבותיי, מדובר כאן במיקרוגל שיודע לזהות את סוג האוכל שאתם מכניסים אליו. אתם עכשיו רוצים להכין עוף, בא לכם לאכול עוף, אתם מכניסים את העוף למיקרוגל באמצעות סנסורים שמותקנים בתוך המיקרוגל הזה, הוא יודע לזהות שמדובר בעוף, ושימו לב מה קורה גבירותיי ורבותיי, העוף שלכם נמצא בתוך המיקרוגל. המיקרוגל הזה יודע בדיוק כמה זמן לוקח להפשיר את העוף. ובזמן שהוא מפשיר לכם את העוף, הוא יודע כמובן גם לעצור, אם אתם לא נמצאים שם, הוא יודע להגיד לכם כמה זמן, הוא מגדיר לעצמו באמצעות סוג המזון שהוא מזהה, כמה זמן צריך לעוף להפשיר. עכשיו שימו לב לייחודיות. גבירותיי ורבותיי, אתם עכשיו שמים את העוף בתוך המיקרוגל שלכם. אתם מחליטים שאתם רוצים להכין היום עוף. המיקרוגל הזה מדבר אליכם. הוא יגיד לכם איך לתבלן את העוף. איזה תבלינים לשים בעוף, מה כדאי לכם? המיקרוגל הזה הוא מיקרוגל שמדבר, גבירותיי ורבותיי, מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט להגדיר כאן באמצעות השפות, שימו לב, יש לנו עברית, אנגלית, גרמנית, כן, אמרתי עברית והתכוונתי לזה, המיקרוגל הזה, גבירותיי ורבותיי, מדבר לכם בשפה שלכם, הוא יודע עברית בזמן שהעוף שלכם נמצא, או הדג, או כל דבר אחר, הוא יגיד לכם בשפה שלכם, גבירותיי ורבותיי, מדובר כאן בשיא הטכנולוגיה. המיקרוגל הזה מגיע לכם עם תקליטור CD, ממש תקליטור CD למיקרוגל. מי שמע על דבר כזה, שיא הטכנולוגיה, גבירותיי ורבותיי, מדובר בשילוב ממוחשב, טכנולוגיה, שיא הטכנולוגיה בתוך המיקרוגל הזה, ביחד עם כל הפונקציות הנדרשות. המיקרוגל הזה כאמור מגיע אליכם עם תקליטור CD. אני רוצה לדבר עכשיו על שירות הלקוחות. רכשתם את הפנינה הזו למטבח שלכם גבירותיי ורבותיי, הפנינה הזו מגיעה לכם עם תקליטור CD וכמובן גם אתר אינטרנט שמסביר לכם איך לתפעל את הדבר הזה. מלבד הטכנולוגיה הייחודית ומלבד הדיבור שהוא מדבר אליכם, בואו נדבר על שירות הלקוחות. חברת בוש, אותה חברה אמריקאית שמביאה, חברה גרמנית סליחה, שמייצאת את המיקרוגלים האלה, מביאה לערוץ הקניות בלבד רק 450 מיקרוגלים לכל מדינת ישראל. לא כולם יזכו, גבירותיי ורבותיי, להכניס את המיקרוגל הזה הביתה. המיקרוגל הזה הוא כאמור בהזמנה אישית והמלאי שלנו מוגבל. אתם רוצים ליהנות משיא הטכנולוגיה, ממראה שהוא מדהים למטבח, פשוט רהיט. עכשיו לקראת הפסח אתם יכולים לקבל, שימו לב, 35% הנחה, גבירותיי ורבותיי. המחיר בערוץ, המחיר של המיקרוגל הזה בארצות הברית, הוא בכלל נמכר ב-4,350 שקלים. 4,350 שקלים. עכשיו המחיר בערוץ, 2,999 שקלים. אתם שמעתם נכון? 2,999 שקלים, וזה שלכם. ועכשיו אני מוסר לי באוזנייה, עד השעה 10 בלילה, גבירותיי ורבותיי, יש לכם 20% הנחה נוספים. 20% הנחה נוספים. לא רק שהמחיר ירד מ-4,350 שקלים ל-2,999 שקלים, עכשיו המיקרוגל הזה ב-20% הנחה נוספים, גבירותיי ורבותיי, המלאי שלנו מוגבל, והמהירים שביניכם יזכו ליהנות מפנינה למטבח, טכנולוגיה למטבח, וכמובן 25 חודשי אחריות. גבירותיי ורבותיי, 1-800-21-00-21, 1-800-21-00-21, המהירים שביניכם יזכו למיקרוגל הזה. עד כאן.